ואני רוצה לפתוח באמירה כמעט קבועה שלך, כמעט בכל מפגש עם הורי הקומונרים, אלא שהפעם אני רוצה להפנות אותם למשפחה שלך. אני רוצה להגיד, משפחת דרומלביץ'. הרשו לי לפנות אליכם בנימה אישית מעט, לא שגרתית, וקבלו נא אותה בהבנה. איני יודע מתי ואיך חל שיבוש משמעותי בתהליך החברות של בעלך מדלן, של אביכם יונת, שירה, עומרי ועוז. על אף המסרים הברורים והעקביים של הסביבה הקרובה והרחוקה, של הפוליטיקאים והתקשורת, של מוסדות המדינה, של המפלגה ושל התנועה הקיבוצית, דוד קיבל החלטה שמעטים מדי בחברה שלנו קיבלו. להקדיש את חייו לאמת ולצדק, לשרת את החברה, לשרת את העם, וזאת תחת ערכים לא פופולריים, חלוציות, ציונות, דמוקרטיה, סוציאליזם והומניזם. אני מניח שהחלטתו של דוד להקדיש את חייו לאמת ולצדק היא גם במידה רבה החלטה שלכם, הדורשת תמיכה, הבנה ותשלום מחירים. ועל כך הערכתי והערכתנו. יש לי רצון במפגש הזה היום להזכיר כל כך הרבה דברים חשובים ברמה התנועתית וברמה הלאומית שהובלת, וביניהם הקמה של קיבוץ בבקעת הירדן, ייסודה של תנועת בוגרים, יצירתו של משק חינוכי וקיבוץ מחנכים, הקמת בסיסים משאביים וארגוניים לתנועת הנוער ותנועת הבוגרים ועוד ועוד. אבל יותר מזה אני רוצה להתעכב על הפעלים שמתארים אותך: הקמה, ייסודה, יצירתו, הובלה. יש בך, דוד, מנהיגות שיוצאת דופן, שאין למצוא אותה היום. היא המנהיגות שלך עטופה בהבנת ההווה, הבנת המציאות בצורה חדה וייחודית, ומלווה ביכולת לראות עתיד ולהציב חזון. המנהיגות שלך כרוכה ביצירתיות אינסופית ובעקשנות בלתי נדלית. עקשנות שפעמים היה גם קשה איתה, לי ונדמה לי שגם לכולנו. אבל, וזה אבל החשוב, זו עקשנות שהולידה סיטואציות אנושיות וחברתיות, שרק אתה האמנת שיכולות להתהוות. המנהיגות שלך בולטת אל מול המנהיגות שאנחנו מוצאים מסביב, ואל מול הרדידות וההישרדות ניצבת עם חוש צדק שאינו נגמר, שאינו מוותר, שלעיתים גם גובה מחירים קשים. כשאתה קצת, ואני מצטט, במצב שבו אין בחירות דמוקרטיות לתפקידים במפלגה, הבאתי בך, קראתי את סוקרטס מן הספר, הבאתי בך שוב, וחששתי שגורלך יהיה כגורלו. דו, אומר סוקרטס לדיינים שדנים אותו למוות, אך מציעים לו דרך מוצא, שאני לא אשנה ממעשיי, אף אם יהיה צפוי למיטות מרובות. ועוד הוא אומר, לא ממוות קשה להימלט, הרבה יותר קשה להימלט משחיתות. אך גורלך שונה וחוש האמת שלך שונה. יש בו גם ריאליזם. אם כי המחנות העולים בהובלתך בהחלט ספוגה במידה רבה ברוחו זו של סוקרטס. כל עוד רוחי בי ואני יכול, לא אחדל מלשאוף לחוכמה או להורכם ולדבר על לב כל אחד מכם, שאפגוש בו כפי שאני רגיל לדבר. כך סוקרטס. ודוד, ומה עלינו לעשות, אתה שואל? אנחנו כתנועה מגשימה של חניכים נמצאים כמעט בודדים מול החזיתות האלה, כי גם בתנועות הנוער נפל דבר. קומו נוער המחנות העולים, צרפו חברכם לפעילות, הרחיבו את מעגלי המדריכים הצעירים, הצטרפו לגרעיני הנחל שלנו, עשו את המאבק, כי אין מי שיעמוד בפרץ. יש לתנועתנו חזון, יש לכם אמונה ויכולת. אני חש הכרת תודה ואהבה לך ואליך, בשל הליווי האינטנסיבי של גרעין המייסדים ונערן ושלי בתוכו, בשל החברות, בשל האבהות, השותפות והוראת הדרך.